בשיעור הזה אנחנו נעסוק במענה ובטיפול הרפואי בנפגע טראומה בודד. איך אנחנו מעריכים זירה שאנחנו מגיעים אליה, ואיך אנחנו בעצם מטפלים בפצוע טראומה על פי כל השלבים. בואו נתחיל מסקירת הזירה. אנחנו מגיעים לזירה, אנחנו מסתכלים ועושים הערכה ראשונית עם העיניים. מה בעצם קורה פה בזירה? כמה רכבים או כמה דברים מעורבים. שימו לב, יש לנו בעצם רכב אדום אחד שמעורב בתאונה, יש לנו 2 ניידות משטרה, 3 אמבולנסים, שם גם ככל הנראה איזושהי זירה, ואנחנו יכולים להעריך רק מתמונה ורק הראשונית שאנחנו נבצע. זה דוגמה מישראל, בניגוד לתמונה ממקודם. אנחנו רואים פה בירושלים תאונה, רכב הפוך, יש לנו פה 1-2 רכבי כיבוי אש, משהו כמו ניידת משטרה או 2 ו3 אמבולנסים. אנחנו יכולים לראות המון עומד ליד הרכב שהפוך, ובעצם כל זה אנחנו מעריכים כמה נפגעים יהיו לנו, אם זה אוטובוס או לא וכדומה. כאן אנחנו רואים זירה מאוד מבולגנת, לאמבולנסים קשה מאוד להיכנס ולצאת, זה גם שיקול שאנחנו רוצים לקחת. תמיד יש לנו מפקד כוח שהוא אחראי בעצם על הטיפול בפצוע. יש לנו בעצם רכב שהתהפך, ומה אנחנו רואים פה בעצם? אנחנו רואים תמיכה לדלק שלו נוזל על הרצפה. זו סכנה מיידית לצוות ולפצוע, לכן אנחנו נרצה לבודד את הזירה, לבקש מגורמים מוסמכים כמו כיבוי אש להשתלט על האירוע הזה של הבטיחות, ורק לאחר מכן אנחנו נוכל לטפל בזירה כמו שצריך. אז איזה דברים אנחנו בעצם לוקחים בחשבון בזירה? אנחנו חושבים מה גרם להתרחשות האירוע. האם מדובר בפיצוץ, או האם מדובר בהתנגשות ברכב, או האם מדובר בנפילה מגובה. אנחנו מעריכים כמה נפגעים יש בזירה. כמה נפגעים יש בזירה, בעצם אנחנו סוקרים ויודעים להעריך האם אנחנו צריכים כוחות נוספים בזירה. אנחנו מעריכים איזה כוחות פעלו על הנפגע במהלך הפגיעה. למשל, האם הנפגע עשה תאונת דרכים עם הרכב, האם פגע בנפגע הרכב, האם הנפגע התהפך, איזה כוחות קינטיים, זאת אומרת איזה קינמטיקה פעלה הפצוע. הדבר הזה יכול לתת לנו הרבה מידע. אותו דבר על איזה עוד כוחות פעלו בזירה. אחרי זה, האם רכב התהפך כמה פעמים ופגע גם באנשים נוספים או בכלים נוספים, האם הרכב עכשיו לחוד. זה גם דברים שאנחנו צריכים לקחת לתשומת הלב. כשאנחנו מגיעים לאירוע, הרבה אנשים מתחילים להגיד לנו, כן, דקרו אותו, לא. אנחנו צריכים לדעת מה בדיוק קרה באירוע. איזה פציעות אנחנו יכולים להעריך, כמה הבן אדם בהכרה או לא בהכרה, האם אנחנו בעצם יכולים להעריך רק בלי לגעת בפצוע, אנחנו יכולים לראות מה הפציעות שלו ולהעריך מה חומרת הפציעה. האם יש בעיות רפואיות לנפגע? סתם דוגמה, האם יש לו בעיות רפואיות ברקע, כמו סב שלו, בלי יותר מדי מדידות וזה, רק להסתכל ולהתבונן מה יש לו. פציעות מסכנות חיים אנחנו מטפלים במקום, כמו למשל קטיעה, אנחנו יכולים לשים חתן בצורה מהירה. הערכת מצב ההכרה, אם הבן אדם מהלך, מן הסתם שהוא בהכרה, אם הבן אדם שוכב, לוודא מה מצב ההכרה שלו. הערכת מצב נתיב אוויר, אם הפצוע שוכב והוא בהכרה חלקית, האם יש לו סכנה לנתיב האוויר? במידה ויש לו סכנה לנתיב האוויר, אנחנו צריכים להתערב מיידית בהנשמה. במידה והפצוע לא נושם, כמו שאמרנו, גם אם אין לו בעיה נתיב אוויר והוא לא נושם, אנחנו ננשים אותו כדי להציל אותו. ומחזור אדם, שלב השיא, מדובר פה, חבר'ה, אני מזכיר רק על הערכה הראשונית, אנחנו מסתכלים האם הבן אדם בשוק, בהלם, או שהאם אנחנו מדברים על פצוע יציב. הנה, זו דוגמה להערכה ראשונית שאנחנו יכולים לבצע. אנחנו רואים תמונה מפיגוע, מפצוע מפיגוע, אנחנו רואים את הרגל שלו, את הירך, מלאה ברסיסים. רסיסים בעצם
זה סכנה מיידית של דימום, של דימומים פנימיים. פה אנחנו יכולים להעריך שהמצב שלו כנראה מאוד קשה, כי אם יש לו את זה ברגליים, כנראה שיש לו את זה בשאר הגוף. אז ככה, יש לנו את האלרט, שזה בעצם, אנחנו מעריכים את מצב ההכרה. האם הוא אלרט, האם הוא מגיב, אוקיי? האם הוא מגיב רק לקול, לוורבל, AV. P, painful, האם הוא מגיב לכאב. ו-unresponsive. שימו לב ש-unresponsive זה מחוסר הכרה שהוא לא מגיב בכלל, לא לכאב ולא לקול. שימו לב ש-A זה הכי טוב, וככל שאנחנו יורדים, ככל הנראה המצב של הפצוע הרבה יותר קשה. תמיכה בנתיב האוויר. אנחנו בפצוע טראומה כמובן מבצעים ג'ו טראסט או צ'ין ליפט. אנחנו לא מבצעים הטיה של הראש על מנת לא לסכן את עמוד השדרה הצווארי שלו. פה אנחנו רואים בעצם זוג פרמדיקים בארצות הברית שמבצעים קיבוע בעמוד השדרה הצווארי. מדובר בעצם בפרמדיק ראשון שמחזיק את הראש, שומר על המש, ופרמדיק שני שדואג שהגוף לא יזוז. מדובר פה בעבודת צוות, ואנחנו כמתנדבים, חובשים או פרמדיקים נעשה את אותו העבודה כדי לשמור על עמוד השדרה הצווארי, ומדובר בעבודת צוות. הערכת נשימה, שימו לב, תוך כדי ג'ו טראסט אנחנו בעצם מודדים נשימה, מעריכים את המצב הנשימה. אנחנו שמים אוזן ליד הפה של החולה על מנת לשמוע האם הוא נושם, מרגישים עם היד ורואים. אנחנו נקרא לזה למד למד למד, לשמוע, לראות ולהרגיש. הטיפולים הרלוונטיים זה העשרה בחמצן, טיפול בפגיעות חזה שעליהם עוד נדבר במהלך הקורס, וסיוע נשימתי במידת הצורך אם הפצוע לא נושם. איך אנחנו מעריכים את מחזור הדם? זאת שיטה אומנם טיפה ישנה, אבל אנחנו שמים יד על הקרוטיד או יד על רדיאלי. אם אנחנו שמים יד על רדיאלי ואנחנו לא מרגישים דופק, כמו שאנחנו יודעים, זה עלול להראות על איזשהו מצב של הלם. שימו לב, פה חתך מאוד מאוד משמעותי, כנראה שלא יהיה לו פה דופק ברדיאלי. הטיפולים הרלוונטיים בשלב השיא זה עצירת שת"דים שנראים לעין על ידי חבישה לוחצת, על ידי חסם עורקים, בדיקת דופק והערכה של מצב ההלם. אני מזכיר, במידה ואין לנו דופק בעורק הרדיאלי בפצוע, אנחנו יכולים בעצם להיות סבורים שיש לו לחץ דם שהוא נמוך מ-80-90 סיסטולי, ועיסויים במקרה הצורך אם מדובר בפצוע ללא דופק. אנחנו עושים הערכה נוירולוגית, מבקשים ממנו להזיז את הרגליים, את הידיים, ומבצעים את ה-AVPU. אוקיי? זה דבר ראשון. אני חוזר. אלרט, ורבל או ווקל, painful. painful זה בעצם כאב, ו-unresponsive שזה מחוסר הכרה. אנחנו בודקים אישונים, האם האישונים מוגדלים, האם הם שווים, האם אישון ימין שווה לאישון שמאל, האם הם מגיבים לאור. בדיקת גבירות גפיים כמו שאמרתי, ומנח גפיים. מה הכוונה במנח גפיים? אם פצוע שוכב בצורה ישרה, אנחנו יודעים שסבירות לפגיעת ראש היא נמוכה. יש לנו פגיעות ראש שמנח הגפיים יהיה למשל בצורה כזאת או בצורה כזאת, דבר שיכול להעיד לנו על פגיעת ראש קשה. הפשטה, exposure, שלב מאוד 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 חשוב. מדוע? כי אנחנו רוצים לראות בעצם את כל הפציעות שיש לנו. אנחנו מפשיטים אותו, עושים לו בדיקת גוף חפוזה, מטפלים בפגיעות מסכנות חיים כמו דימומים פורצים וכדומה, ולאחר מכן אנחנו קודם כל מתייחסים לשמירת הגוף, זאת אומרת שאנחנו נרצה לחסות אותו במהירות האפשרית, אם זה בסמיכת מילוט, אם זה בסמיכה רגילה, וכמובן שומרים על צנעת הפרט. הפצוע כמו כל אחד לא רוצה שיראו אותו ערום. מה בעצם אנחנו עומד בעינינו כשאנחנו חושבים לגבי פינוי? יש לנו פצוע דחוף והוא לא יציב בעצם.
מה זה בעצם נחשב פצוע דחוף ולא יציב? זה פגיעה או איום בנתיב האוויר, פגיעה איום על מצב הנשימה, בעיה ב-A, בעיה ב-B, ופגיעה באיום במחזור הדם, זה C. לפצוע כזה אנחנו קוראים פצוע דחוף ולא יציב. פגיעה איום על מצב ההכרה, ופגיעות ראש קשות, וקינמטיקה קשה. אני אסביר. במידה ויש לנו רכב שעבר התהפכות נוראית, כולו מקובצ'ץ'. בפצוע מדובר בפצוע אחד שישב ליד הנהג והנהג הרוג. הקינמטיקה שהופעלה על הנהג שגרמה למותו פעלה גם על הנוסע שליד הנהג. לכן עלינו להתייחס למפגע הזה בחומרה ובעצם להעריך שיכול להיות שיש לו איזשהם פגיעות פנימיות ועלינו בעצם לפנות אותו דחוף לבית חולים. איזה עוד דברים אנחנו נעשה? הנחת צווארון פילדלפי, קיבוע לקרש גב, העמסה ופינוי לבית חולים. אנחנו נשקול בהתאם למצב שלו, האם מהשקופית הקודמת, האם הוא דחוף או לא דחוף, האם אנחנו רוצים לחבור עם נתן בדרך כדי להעביר אותו לטיפול ALS, כי אנחנו באמבולנס רגיל BLS. דיווח למוקד המפעיל שלנו, שרון, לכיש וכדומה, מודיעים לו שאנחנו בדרך לבית חולים עם פצוע מסוים, הם מודיעים לבית חולים, והמשך טיפולים שניוניים, כמו למשל קיבועים וחבישות שהן לא מצילות חיים וכדומה. יש לנו פצוע דחוף שהוא יציב. קודם היה לנו פצוע דחוף שהוא לא יציב, ועכשיו נראה מהו פצוע דחוף אבל שהוא יציב. בפצוע כזה אנחנו נעשה הערכות שניוניות, יש לנו זמן בשטח, אנחנו לא כמו בפצוע הראשון רוצים לרוץ איתו לבית החולים, אנחנו ניתן רגע בשטח כדי להעריך את מצבו בצורה יותר מדוקדקת, יכולים להניח את הצבא, לעשות בדיקת גוף יסודית ולא חפוזה כמו בפצוע הלא יציב, חבישות פצעים וקביעות למיניהם, קיבוע שברים והעמסה לקרש גב ופינוי. זה בעצם השיעור שלנו בכל מה שקשור למענה וטיפול בפצוע טראומה והשלבים בפציעות הטראומה.